מה המצב אנשים? אנחנו בסדרה חדשה. זה בעצם גנדלף טייקון. חלק מכם אולי לא מכירים את המשחק הזה, אז בואו נתחיל. No gunshots, but they getting low, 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 low. אוקיי, אז בעצם אני בינתיים אסביר לכם מה זה המשחק הזה בעצם. זה משחק שאתם בן אדם שרוצה ליצור משחקים, והוא גר במרתף של אמא שלו כנראה, והוא רוצה ליצור משחקים, והוא מתפתח וייצר לעצמו חברה וכל מיני כאלה. אז בואו נבחר שם לקומפני שלנו, לחברה שלנו. MC Skills Game או משהו כזה. נקרא לשחקן שלנו מנחם, כן. בוא נבחר שיער, משהו כזה. נבחר משהו, איזה סוודר כזה. לוק הינס, מנסה שיהיה. אוקיי, אז זה בעצם המקום עבודה שלנו, אפשר לקרוא לזה ככה. בואו נתחיל להישאר על המשחק הראשון שלנו. Develop new game. בואו נראה איזה טופיקים יש לנו, כאילו איזה ז'אנרים יש לנו. כן. לאו, טרנספורט, SCP, מייסטרי. מה נבחר? אוקיי, אז אני חושב ללכת על זה, מדע בדיוני, נראה לי, כן. מדע בדיוני של adventure, כאילו הרפתקה כזה. אוקיי, אז בעצם המשחק הזה מבוסס על השנים שעבר, על השנים שרק התחיל הגיימינג, השנים שהגיימינג יצא לעולם, ובעצם פעם הקונסולה, סוג של קונסולה ראשונה שהייתה, זה G64, ככה קראו לה, ויש לנו את ה-PC, שככה הוא היה נראה פעם. עכשיו, יש לנו פה כמה זה יעלה לנו, פה זה 5,000, פה זה 20,000, ויש לנו את אחוז המשתמשים. פה יש לנו 56% שמשתמשים מהקהילה, או 43%. אני חושב ללכת על G64, בגלל שכן הוא יקר, אבל הרבה יותר משתמשים בו. או זה. אני חושב, בעצם בוא נלך על PC, כי זה יותר זול ואנחנו צריכים את הכסף למשחקים הבאים, כן. בוא נקרא לזה אנחנו נקרא לזה Adventure, שיט, Adventure, I don't know, Adventure Star אולי, Story או משהו כזה, Story, אני לא יודע. Next. עכשיו, יש לנו טקסט בייסט, שזה אומר שפעם היו משחקים שפשוט יש לכם טקסט, אתם צריכים לרשום נגיד לך שמאלה, אז הוא ילך שמאלה, או 2D גרפיקס ורסן אחד. אני אלך על 2D גרפיקס. פה יש לנו את הדיזיין, זה בעצם העיצוב והטכנולוגיה. כמה שיותר נקודות בזה, זה המשחק יהיה יותר טוב. עכשיו, אנג'ין צריך הרבה, גיימפליי צריך ממש, וסטורי גם צריך. פה צריך הכל. בוא נראה, ויש לנו בעצם את הבאגים, שזה באגים, ויש לנו את ריסרצ' או משהו כזה, שזה בעצם נקודות שאנחנו יכולים לשפר ז'אנרים וכאלה.
artificial intelligence, נראה לי שיצליח הרבה. אני לא יודע. נשים משהו כמו באמצע. level design. בוא נעשה קצת level design ודיאלוג צריך הרבה. כי זה בעצם מדע בדיוני, שהוא כאילו הרפתקה. אז סאונד צריך, גרפיקה צריך, ו-world design צריך פה הכל בעצם, כי זה חשוב. הוא רק יתקן לנו את הבאגים, יעשה פינישים אחרונים למשחק, ונראה איך המשחק יצא ואם הוא יצליח בשוק. אז אני כבר חייב להוציא את המשחק הזה כי הכסף שלי, אני צריך כסף. בעצם המטרה של המשחק זה כמה שיותר להתפתח, ואם אני מגיע למינוס 50,000 אז החברה שלי פושטת את הרגל ואני אצטרך לפרוש. אז הנה הריוויו, בואו נראה כמה אני אקבל. 7, nice experience, 7 זה נחמד למשחק ראשון. 6, could have been better, 8 זה ממש טוב. בואו נראה מה יהיה האחרון, ו7, enjoyable. טוב, בואו, כאילו, זה ציון טוב. אני יודע שבמשחק הזה, אם יש לך, כאילו, אם הנקודות הן יותר מ5, יש לך משחק, אפשר להגיד, מצליח. אם הם פחות מ5, אז יש לך מינוסים. זה מה שאני הבנתי. ניוז, כן, אז מפרסמים את החברה שלי, ובלה בלה בלה. אוקיי, זה כמות המחירות שלנו. בשבוע הראשון מכרנו 6,704 עותקים, שזה ממש טוב. ויש לי 47 פאנס, וואי, שכחתי איך אומרים את זה, נו. מעריצים, כן. יש לנו 47 מעריצים. איזה כיף. סיילס רקורד. מכרתי מעל 10,000 עותקים, שזה ממש טוב. אני בפלוסים, שזה טוב. עכשיו, תראו. עכשיו התווספו לנו עוד כמה דברים. יש לנו את Game History. זה ההיסטוריה של המשחקים. יש לנו Generate Game Report, שאם נגיד אני בוחר את המשחק הזה, זה אומר לי מה היה טוב במשחק הזה, מה היה גרוע במשחק הזה, וזה נותן לי שיפורים. כאילו, נגיד במשחק הבא, מה כדאי לעשות יותר, מה כדאי לעשות פחות. אז הנה, Sci-Fi and Adventure is great combination, אז בעצם מדע בניוני והרפתקה זה שילוב טוב. ו-Level Design seems to be not very important for this type of game. בעצם בשביל משחק הזה לא כל כך צריך שהשלבים יהיו כל כך מעוצבים, אז פחות כאילו להשקיע בגרפיקה. עכשיו יש לנו את ה-Research, שזה, יש לנו פה New Topic, או Costume Game Engine. Game Engine זה על מה שכל משחק בנוי בימינו. ה-Engine, המערכת הפעלה, כאילו אפשר להגיד. יש לנו את ה-New Topic. יש לנו, אנחנו יכולים לבחור פה משהו תמורת 10 Research. בוא נראה. Material Arts, UFO. אוקיי, יש לנו UFO. אני חושב שאני יכול לעשות עם זה משהו נחמד. UFO זה בעצם חייזרים. והוא ייתן לנו את זה. וירד לנו פה 10 בינתיים. הם עדיין ממשיכים למכור. זה כל שבוע וזה כבר יורד. בואו נקפוץ למשחק השני שלנו. נעשה UFO. עכשיו, מה UFO? אקשן, אפשר, אדוונצ'ר, RPG, סימולטור, או סטרטג'י, כאילו אסטרטגיה. אני חושב שאני אלך על אקשן, ואני אלך על G64, כדי שיותר אנשים יקנו. באמצע מכרתי מאדוונצ'ר סטורי, מכרתי 19,445 עותקים, שזה ממש טוב. אוקיי, ונקפוץ למשחק השני שלנו. שכחתי לרשום לו שם, אני אחר כך לרשום לו שם כי זה חשוב.
אז גיימפליי, למשחק אקשן גיימפליי זה חשוב ואנג'ין זה חשוב. עכשיו סטורי וקווסט זה פחות חשוב. כי מה שאתה רוצה באקשן זה אקשן. ולא סיפור, פחות או יותר. נחכה שהחמודי הזה שלנו יסיים לעשות את המשחק. עכשיו, Artificial Intelligence חשוב, Level Design זה חשוב, כי באקשן, כל המשחקים של האקשן בימינו יש להם גרפיקה ממש טובה, דיאלוגים פחות, כי מי רוצה לדבר כשיש לך אקשן? אז דיאלוגים זה פחות לדעתי. עכשיו, סאונד וגרפיקה זה ממש חשוב. World Design זה גם חשוב, אבל פחות. אז נסמן את זה ככה. הנקודות עולות, זה טוב. וגמרנו, עכשיו הוא יעשה את הבאגים. אוקיי, אז בעצם נינבנטו הוציאה משחק של דינקי קינג. בעצם אני חושב שהם עושים את זה בגלל זכויות יוצרים, זה אמור להיות נינטנדו ודונקי קונג, וזה משחק טוב. הטכנולוגיה מתפתחת ותעשיית הגיימינג מתפתחת גם. אז החמוד שלנו סיים ואפשר להוציא את המשחק הזה. עכשיו, חשוב מאוד לשים שם, אז תקרא לזה Alien World. אני לא יודע. Release Game. נחכה שהמשחק הזה יצא. ו-Review. בואו נראה אם המשחק הזה יהיה טוב, לא טוב. 7, Beautiful. זה ברור, כי השקעתי בגרפיקה. 8, יופי. 7 ו-8, בינתיים מה שהיה מקודם. 6, Colby Band Better. ו-8, UFO and Action is a great combination. ידעתי. בואו נראה את כמות המחירות שאנחנו הולכים לעשות. כסף, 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 כסף. אוקיי. אני בינתיים אעשה ריסרצ'. ניו טופיק, בוא נראה, יש לנו ספורטס. עכשיו ספורטס זה לדעתי משהו שאני יכול לעשות בו דברים טובים. אז אנחנו בעצם מרוויחים מהמשחק הזה. ונינבנטו הוציאה לפועל, כאילו, הוציאה סוג של קונסולה, כאילו זה לא סוג של זה קונסולה, ה-TES, וזה טוב לנו כי אנחנו יכולים לפתח משחקים בשביל ה-TES. אז כן. אני חושב שאת הפרק הזה נגמור כאן. אם אהבתם, תנו בלייק, תנו בסאב, תנו בקומנט, כדי לדעת אם אהבתם את המשחק הזה ואתם רוצים שאני אמשיך. אני אגמור פה את הפרק, אז מקווה שנהנתם. יאללה ביי.